התובעים בגרמניה נעשים בטוחים יותר ויותר. מדלן מקאן הבריטית שנעלמה לפני 13 שנה מתה. There's so many facts that she's dead. So there's no opportunity that she's still living. התובע שמוביל את החקירה בגרמניה כבר הודיע שהוא מתייחס אליה כאל פרשת רצח. הלילה הוא ניסה להסביר מה גורם לו לחשוב כך. We don't have Madeleine McCann's body, but we expect that she's dead. We have some evidence that the suspect has done the deed, but we need more information from people, places he has lived, so we can target these places specially and search there for Madeleine. Points in the direction that they have an idea of how Maddie McCann died, of how she died. היום נחשפה ראייה חדשה בפרשה הזאת, תמונת הלוויין שמצביעה על קרבתו של הרכב של החשוד המרכזי בעתיק, קריסטיאן ברוקנר, למקום שבו שהתה מדלן. זאת שעות ספורות בלבד לאחר שנעלמה. אבל כמו שהבהיר התובע בתיק, אין מספיק בכך כדי להעמיד אותו לדין. עם זאת ממשיכות להישמע עדויות על אופיו המאיים ועברו המפוקפק. Everybody was really terrified of him because my friend's daughter had a health issue, a mental health issue. And my friend was very scared that, you know, he could really do something to her. החשוד נמצא כעת במאסר על אונס של תיירת לפני כ-20 שנה. כעת מחפשת המשטרה את חברתו לשעבר. קוראים לה נקסיג' מפטרי, והיא הייתה אהבת נעוריו של ברוקנר, ולפני שבוע נעלמה ולא נראתה מאז. האינטרפול הוציא התראה דחופה על שמה, וכעת מקוות הרשויות לקבל ממנה פרטים נוספים על היעלמותה של מדלן מקאן, ב-3 במאי 2007. Would like some sort of resolution and some sort of closure and hopefully despite what the press are saying that we're able to find Madeleine alive, which would be wonderful. החקירה של מדלן אפילו לא קרובה לסיום, אבל רשויות אכיפת החוק כבר קושרות את השם של החשוד המרכזי לפרשות היעלמות לא פתורות מכל רחבי אירופה. כעת נבדק הקשר שלו להיעלמותו של ילד בן 6 מבית חוף בפורטוגל בחודש יוני שנת 96. חודש אחר כך נמצאה גופתה של בת 16 בחופי בלגיה. גם הרצח הזה נקשר כעת בשמו של ברוקנר. ולבסוף בודקת המשטרה בגרמניה עם ברוקנר הוא שחטף את אינגה גריקה, בת 5 שנעלמה בגרמניה לפני 5 שנים. בימים האחרונים התארכת רשימת הפשעים שבהם ברוקנר כבר הואשם ואלה שבהם הוא רק נחשד. ולפני שגילינו באופן סופי מה עלה בגורלה של מדלן מקאן, נקודה אחת ברורה מאוד. העובדה שהאדם הזה כבר היה ברשימת החשודים הראשונית ונפסל ממנה כבר בחקירה ב-2007, היא מחדל שככל הנראה יצריך חקירה בפני עצמה.